ותמיר גל ואלי אורלו, אורחנו באולפן, ברוכים הבאים, שלומכם? שם, אז כתמיד, המסורת ברורה, ההיכרות. הוא למעשה אימנוניסט לא קטן, בגלל זה הבאנו אותו. הוא הקליט שלושה אימנונים לביתר ירושלים. שני אימנונים, שיננתי זה בעל פה, אתה רואה? כן, יפה. שני אימנונים לחולון. ועוד שני אימנונים למכבי תל אביב. ולמעשה השיר שהיום הוא יבצע, זה שיר די מרגש, שנקרא הסבא של ביתר, לזכרו של ניר חיים, זכרונו לברכה, אוהד נשמע של ביתר ירושלים, שנרצח בפיגוע בתחנה מרכזית ב-2003. ולזכור הקליט תמיר את השיר הזה, השיר שמשמע. אז בוא באמת, תמיר, זה מתחיל בעצם במידה רבה מהעובדה שאתה רואה צרוף של ביתר. כן, ילדות. תמיד אהבתי ספורט. אתה יודע, בכדורגל זה הדבר שהיום הכי נצפה והכי חומרית פופולרי מבחינת הספורט. כן. וגם אני שיחקתי לשם בכמה קבוצות. הייתי בהפועל בת ים, הייתי בביתר חולון, בעוצמה חולון, ליגה א' ליגה ב', שיחקתי לצד ארז אליאב, שיחקתי גם בטדי, במגרש של טדי, ואתה יודע, זה נשאר איתך. מרגיש פספוס או שאתה לא מאלה שיכולו להיות יותר... מרגיש פספוס, כן. רגע, אבל אם אתה אוהב ביתר, איך הקלטת האימונים גם לך? אז בוא נגיד, יש לי הרבה חברים שבאת מכל הקבוצות, גם מהפועל, גם מכבי, גם ביתר וגם חיפה, אני חושב שהיה איזו עונה אחת של מכבי תל אביב, אפילו שניים שבאמת, אם הסתכלנו על כל הליגה, היא הקבוצה הייתה הכי ראויה לקחת את האליפות ולתת לה שיר כמחווה, ועשיתי את זה בכיף גם בגלל חברים שהם טובים שלי מהקבוצה, אוהדים שרופים של ביתר, של מכבי תל אביב, וגם של ביתר שאני עושה, וגם הבינו את זה, וגם עם הקהל של ביתר, קיבלתי מלא תגובות, מלא תגובות. זה בסדר, מסכים איתך, היה קבוצה הכי טובה הייתה לעונה הזו, ללא ספק. תגיד, אולי בניגוד לאימוני אליפויות שבדרך כלל, או אימוני קבוצה שהם נורא שמחים ומרימים וכולי, הסיפור הזה של הסבא של ביתר הוא טרגדיה הכי נוראה שיכולה להיות. כן, אני הכרתי את המשפחה באופן אישי, את האחות סיגל חיים, שהיא גם תושבת חולון באזור, אני תושב חולון. וכששמעתי את זה שהוא הלך בשיא הגשם, בשיא החורף, והוא חזר מאימון ונפגע בפיגוע פיצוץ באוטובוס. מאיר, היה גם מישהו מבוגר, בן 74, ועדיין לא מוותר על שום דבר. תקשיב, אני חושב שזה אחד הסמלים הכי בולטים בכל המועדון של ביתר ירושלים. זה משנות ה-50 נראה לי כבר הגיע לפה, ונתן את כל כולו. ולזה אתה תשמע את הטקסט של המילים שעשיתי, שכתבה מרטין גל, ללחן של שמואל אלבז. אז תבין מה המשמעות של השיר והמילים. אני נותן לך הבמה שלך. בבקשה. שלך ושל... אין לי אורלו. בגשם בשמש, באש ובמים, באתי לראות איך ביתר ירושלים. באתי חולה, באתי עצוב, באתי גם כשלא היה כל כך חשוב. אין דבר שגרם לי אותך לפספס, גם בנפילות לא ראיתי כועס. בדרכי האחרונה ליוויתם אותי עם כובע לראשי ומעיל לגופי. אני מעיל דרככם מלמעלה, הגוף לא שם, אך הלב שם נותר. אל תשכחו לעולם את הסבא שחי ונשם כל חייו רק את ביתר. לא נכנעתי לחולי ולא להגיד, הסתובבתי בעיר, היה יום רגיל, אבל
מתחיל לצור מתעבר לפתעים דם מסביב היו המון שברי אדם הכניע אופי יד הגורל בחיים כמו בכדורגל הכל רק מזל הייתי נותן הכל בשביל עוד שבת בשבילי בתור ירושלים אלופה חיים ונשאר אני מאיר דלקכם מלמעלה הגוף לא שם, החלב שם נותר אל תשכחו לעולם את הסבא שחיים ונשם כל חיים רק את ביתם מרגש מאוד, אני רואה שגם לך זה עושה משהו. כן, זה שחבר, ואתה מאמינים דיברו, הוא היה חולה, גם שהוא היה חולה, הוא היה בא למשחקים, גם כשהמשחקים לא היו חשובים, תמיד הוא היה נמצא שם, ותמיד היה בא, ותמיד מראה לו פחות. אתה צריך עוד לבצע את השיר הזה בכלל? מקשיב אותו הרבה בהופעות, ועכשיו אני עושה את הרגל 3, ב-16 לשמיני. הופעה חגיגי לרגל 25 שנות קריירה. כן. אני עושה את הרגל 3, ב-16 לשמיני, בליווי 20 נגנים, ועל העיבודים וההפקה אלי אורנו ועל ההשתתפות בהפקה גם א' זגרי שאני חייב לפרגן לו לזיאן חבר טוב ויקר שגם פעם מפן לגנים בטורקיה ויצא לי שיר חדש הזיות שיגרונות אני אשמח אם תערכו אותי בהזיות שיגרונות האלה שיר מאוד גם שמדבר על כל ה... תן לנו בית בבקשה, קיבלת רגע, תגיד לי לפני זה אלי, איזה כניס זה? זה לא מגדולים זה בגלמה אקוסטית איך זה נקרא? בגלמה אקוסטית אוקיי, בואי תלו שיר ככה, זה עוד שיגרונות, זה שיר שיגרונות, אתה מעיד כמה פעם שזה לא, זה שקט, שקט, רגוע. לא, אתה מבין, אני יודע שאתה חזק בכבדים, אבל יש לך איזה משהו מרים? תעשה לנו שמח. נשים פה רעבים, רעבים למשהו מרים. תמיד איתי בתור ביתר אלופה, ירושלים של ביתר דבר יקר, בנשמתי. בתר בתר בנשמתי בנשמתי בתר בתר בנשמתי אמיר גל, כפיים נהדר, נהדר אז אמרנו אוגוסט, אוגוסט 16 באוגוסט ברדיו 3 תודה רבה שבאתם לאולפן תודה רבה לכם תודה רבה אני רוצה להגיד משהו על ביתר ירושלים ו... שאין להם בסליחה בעונה הבאה מה הם אצלי? נשאר? לא יודע, אם לא מותר אתה לא יודע, גם הוא לא יודע יפה, בסדר, כמי שפה נהיה טוב ושייתנו את העונה, תודה מה? עוד קצת טיפות ממה שהיה השנה חבר'ה, תודה רבה לכם תודה לדודי פטימר הגדול שתמיד מביא סחורה מביא, מנפק, קבלות במגרש על הכיף יפה אחרי ששדרגנו את עצמנו הזדמנות האחרונה שלכם לפחות מה ששדרג לכם את היורו, אולי שלום שקירים לכם שווייץ שם.